בפעם שעברה דיברנו על הדרשה של, של על הכתוב הוא באחד ומי שיבנו ונפשו איתה ויעס, ונשאלתי אחרי השיעור אילו שאלות על מה שהסברתי בדעת רבי עקיבא, אז אני רק אחזור להסביר בקצרה לפני שאנחנו עוברים לדרשה הבאה. אנחנו העמדנו את החילוק בין דברי רב פפיאס לדברי רבי עקיבא. רב פפיאס אמר, אין מי ישיב על דבריו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא דן יחידי לבאי עולם. מתוך שהוא דן יחידי, אין ערכה מערערת, אין ביקורת. מבחינת, אל תהי דן יחידי, אבל בלי הסיפה. ואין מי ישיב על דבריו, ולכן נפשו יבטא ויעס. בעוד שלדעת רבי עקיבא, הפסוק מתפרש באופן הפוך. דיינו הועיל ונפשו יבטא ויעס, דיינו ברא את העולם. הוא ברא את העולם ברצונו הפשוט, ובזה הוא היטיב לכל ברואי העולם. הוא מקיים, הוא מחיה את העולם. לכן הוא באחת ומי ישיבנו. זאת אומרת, מי ישיבנו מפני שאין מה להשיב, שהכל באמת והכל בדין. ואמרנו שיש פה שתי נקודות בחינה שונות. אם אנחנו מסתכלים על הדבר, על הנהגתו של הקדוש ברוך הוא, שהוא מעמיד את כל העולם, ומתוך כך כל דבריו הם באמת ודין, אלא שלפעמים נראים אילו עוולות בעולם. לא תמיד הדין של הקדוש ברוך הוא מגולה, פעמים הוא מגולה ופעמים לא. וזה הסברנו כשייחסנו לרב פפיאס את מה שאמרו במדרש על מה שרבי עקיבא, מה שאברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. ואז הבאנו את המדרש של רומוס ורמולוס וכיוצא בדברים האלה. איך רבי עקיבא מתגבר על הדברים האלה? אחרי ככלות הכל, טענת איוב לכאורה היא טענה על חוסר הצדק הנראה בעולם, על העוולות הנראות על פניו, וכביכול עזב השם את הארץ, אין השם רואה חלילה. איך רבי עקיבא מתמודד עם זה במה שכתוב, דן יחידי, אין להשיב על מי שאמר והיה העולם. אז התשובה היא כזאת, קודם כל אנחנו צריכים לדעת שהנביאים כולם, כאשר עמדו והגנו על עם ישראל, או באו בפני הקדוש ברוך הוא כמו אליהו הנביא, שאמר, ואתה הסיבות את ליבם אחורנית, או ירמיהו, ועוד נביאים שהגנו על ישראל, או משה רבינו עמד בפרץ לפניו להשיב חמתו מהשחית, וטענו טענות. כל הדברים הללו הם מפני שהקדוש ברוך הוא נגלה עליהם, ופנה עליהם כדי לשמוע את דעתם, בבחינת מה שנאמר אצל אברהם, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה, ועל זה אמר הנביא, כי לא יעשה השם אלוהים דבר, כך מופיע בעמוס, כי אם גלה השם סודו אל עבדיו הנביאים. אבל יש פעמים שהשם מסתיר ממני, שהם לא, כמו שאלישע אומר, לא תמיד, ואנחנו אף פעם לא יכולים לדעת למה, הקדוש ברוך הוא מציע את שיקוליו לבני אדם. בספר איוב הוא ספר שעוסק בדיוק בדברים האלה, כביכול הקורא רואה את מה שאיוב לא רואה בפתיחה. ויהי היום ויבואו בני האלוהים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכה, והדו-שיח בין הקדוש ברוך הוא לבין השטן, שהקורא את הדברים האלה מזדעזע לנוכח האופן שבו הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו, כביכול זה ניסיון לאדם, האם בתחרות בינו לבין השטן. דיברנו על זה בזמנו, בשיעור על אחד האגדה מעין זו ב... מסכת חגיגה בדף ה', כאשר מלאך המוות טעה בכתובת ולקח מישהו אחר, איך להסביר את הדברים הסתומים האלה, אז אני לא אחזור על זה פה, אבל בגדול, כל הציור של ויהי היום ויבואו בני האלוהים, יתייצב אל השם ויבוא גם השטן בתוכם, וכל השיח הזה, הוא מנקודת הראות כפי שהאדם תופסת. אבל אליבא דאמת, האמת מתבררת בסוף ספר איוב, לשם האוזן שמעתי, רק כמו שהרמב"ם מסביר במורה, או לא הסביר, אבל רמז במורה, שאיוב היה איש תם וישר ירא אלוהים ושר מרע. הדבר אחד הוא לא היה, הוא לא היה חכם. זאת אומרת, הוא לא שהיה חסר לו IQ, חסר לו הבנה. היה אדם, כפי שמי שיראה איוב פרק כ"ט, יראה שאיוב היה
רב גוברי ביותר, כמו שהגמרא מתארת אותו באופנים אלו ואחרים. אף על פי כן הוא לא היה חכם, במובן הזה הוא לא השיג את הנבואה. וכאשר איוב אומר בסוף, בפרק מבית, לשם האוזן שמעתיך ואתה איני ראתך, על כן מאסתי ביניכם על אפר ואפר, עד עכשיו הכרתי אותך מפי השמועה. עכשיו השגתי השגה יותר עליונה, לכן כל מה שנאמר עד עכשיו, ליטה. זאת אומרת, וזאת ההשגה שרבי עקיבא מדבר עליה. זאת אומרת, ברגע שאדם עומד בעמדה של הקדוש ברוך הוא מהווה, מחיה ומקיים את כל העולם כולו, הוא לא עומד לפניך כאילו הוא שופט אותך ואתה יכול לבוא בביקורת עליו, אלא הוא מעמיד אותך, מעמיד איזושהי הנהגה שלא תמיד ידועה לך, אתה לא יכול לרדת לסוף הדעה, אבל אתה צריך להאמין שמה שהוא עושה הוא טוב, אתה תראה את הטוב, ולכן רבי עקיבא אזי לטיימי, תלמידו של נחום איש גמזו, גמרא הזאת מפורסמת בתענית כ"א, רבי עקיבא בסיפור של הגמרא בברכות, דומני בנ"ח, עם התרנגול, וכל מאי דעביד רחמונה לתו אביד. מי כמו רבי עקיבא יכול להגיד את זה, שסרקו את בשרו במסרקות של ברזל, ואף על פי כן, באותו זמן הוא מקבל עליו עול מלכות שמיים, ואומר, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך וכל נפשך וכל מותיך, כל ים הייתי משתוקק להגיע לפסוק זה, מתי הקיימנו? עכשיו הוא בא לידי, לא הקיימנו. זה ראיית הטוב, שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו. האדם הוא לא במרכז. המרכז של עולמו של רבי עקיבא זה ההנהגה האלוקית הטובה שבעולם, שהוא נדרש לראות את הטוב שבה. לא תמיד הדבר הזה מובן, לא זו בלבד שהוא לא מובן, אלא לפעמים נדרש מהאדם להתעלות מעל הצורך להכניס את הכל לתוך תבניות של מובנות, ולתלות את אמונו בקדוש ברוך הוא. כמו שאמרו, האמונה מתחילה במקום שמסתיים הדעת. אשר על כן, זאת עמדתו של רבי עקיבא שהוא ראה את הטוב, הוא ראה גם את הטוב שהקדוש ברוך הוא עושה כאשר הוא לוקח אותו מבחינת אהבוך עד מוות. זה היה רבי עקיבא, ודיברנו על זה בזמנו בשיעורים על רבי עקיבא, אז לכן גם הזה לא אכפול. אבל כל פנים, אין פה שום קושי, עמדתו של רבי עקיבא היא עקיבא עם כל שיטתו. העמדה של פפוס, של רפפיאס, היא העמדה של אדם החושב, הפשוט, שכביכול העולם הזה, הקדוש ברוך הוא צריך להתנהל בשקיפות מול האדם, כמו שאדם מצופה שיתנהל מול בוראו. צריך לתת דין וחשבון, השופט כל הארץ לא יעשה משפט ועוד אמירות כאלה. שהם נכונות, כאשר הקדוש ברוך הוא פונה אליך ומבקש ממך חוות דעת. כשהקדוש ברוך הוא מדבר אל הנביאים, הוא רוצה שהנביאים ילמדו זכות על עם ישראל. אמנם על אליהו כתוב שאליהו התיח דברים כלפי מעלה, או הלוי כתוב בגמרא במסכת תענית, התיח דברים כלפי מעלה ואיתלה. אבל מי שיסתכל בסיפור המקביל לזה בירושלמי במסכת תענית, הדברים מבהילים עוד יותר. שם בא הלוי ואומר לה, עולה לגג, אומר ריבונו של עולם, יש דבר אחד בתורה שלו קיימתי? דבר אחד. אין תוריד גשם, אחד גשם. זה אותו לוי שאמר, עלית על המערום, ישבת והסתלקת מאיתן. שעל זה אומרת הגמור דה לוי איתלה, כן? תיח דברים כלפי מעלה. אבל זה שהוא אמר את מה שהוא אמר, הוא מתבקש להגיד. ובאיזשהו מקום אתה לא יכול לדבר אל המלך באופן הזה בלי שיהיה איזה מידת פגם באמירה שלך, אבל הפגם הזה אתה נותן את הדין. ואף על פי שאתה נותן את הדין, לפעמים אתה חייב לעשות את זה. הנביאים אשר הרגו בהם לא יכלו למנוע את אמירתם מן העם. מי שכבש את נבואתו חיה מיתה בידי שמיים, וכשהוא לא כבש את נבואתו, הרגו אותו. חצבתי בנביאים הרגתים בימרי פי, ככה אומר מי? אחד הנביאים, בספר הושע, ככה אומר. הרגתים בימרי פי, מה זה הרגתים בימרי פי? שלחתי אותם להתנבא. העם שאמרו את זה לא יכלו לסבול את זה, הרגו אותם. ומצד שני, תפקידו של הנביא לייצג את העם כלפי השם יתברך, והשורש לכל הדברים האלה, אתה תהיה לעם מול האלוהים. ועצת יתרו. לא דיברנו על זה כמה פעמים. כל פנים, זה העמדה שבו נביא יכול לבוא בביקורת. כאשר אדם רואה, והקדוש ברוך הוא לא פנה אליו, לא דיבר איתו, הוא צריך מצד אחד להתפלל על
רע הנראה בעולם, ומי שלא מתפלל על הרע ואומר ככה טבע העולם הוא אכזרי, מצד שני, הכל באמת והכל בדין, והמורכבות הזאת היא מהמורכבויות היותר גדולות של האמונה. אז זה העניין שהייתי צריך להשלים מהשיעור הקודם. עכשיו אנחנו עוברים לדרשה מורכבת לא פחות, אבל המורכבות שלה היא פועל יוצא של הנוסח של כתבי היד של המכילתא. בדפוסים המורכבות היא פחותה. לפי הנוסח של כתבי היד כתוב כך, דרש רב פאפי, הסן האדם היה כאחד ממנו, כאחד ממלאכי השרת. אמר לו רבי עקיבא דרך פאפיאס. אמר לו רב פאפיאס, ומה אתה מקיים אמן האדם היה כאחד ממנו? שפי הנוסח של הנוסחים המדויקים של המכילתא, ככה עמד על זה מנחם כהנא באחד המאמרים שלו, תשמ"ה בתרביץ, וככה בספר שהוא הוציא על המכילתא מופיע בכתבי היד. אמר לו כאחד ממלאכי השרת, אלא שנתן לו המקום שתי דרכים, דרך חיים ודרך המוות, ובחר לו דרך המוות. עכשיו, הנוסח הזה הוא קשה ביותר, ובשל הקושי שבו, אנחנו מוצאים שהמדרש הזה, כאשר הוא חוזר משנה במדרשים המוראיים, יותר מאוחרים, הוא עבר איזשהו שינוי. קודם כל נעמיד על הקושי. כמו שכאן עמד לזה במאמר בעצמו, זה קושי לכאורה די פשוט. רב פאפיאס מפרש את הפסוק, אין האדם היה כאחד ממנו, כאחד ממלאכי השרת. מבקר אותו רבי עקיבא על הקביעה הזו. וחוזר בעצמו ומפרש כאחד ממלאכי השרת, ומוסיף, אלא שנתן לו, נתן לו המקום שתי דרכים, דרך חיים ודרך המוות, ומחר לו דרך המוות. פטור, רב פאפיאס חולק על הדבר הזה, וכי הוא לא יודע שיש בחירה, הבחירה אחד מהיסודות הגדולים, מה שקרוי העמוד ה-14, או העיקר ה-14 אצל הרמב״ם. הרי כולם יודעים שיש בחירה חופשית, או על כל פנים, אין שום סיבה לייחס לרב פאפיאס תפיסות של השריעה, או של המועטזילה, או התפיסות הקדומות של הדיטרמיניזם שיפיינו את כתות בית שני למיניהם. למה שנניח דבר כזה? יסוד התורה אומר הרמב״ם. אז אם רב פאפיאס לא חולק על העובדה שהקדוש ברוך הוא נתן לו שתי דרכים, שהרי מקרא מלא דיבר הכתוב, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע בחרת בחיים, הוא פונה לכל אחד ואחד באמירה הזאת, ובפרט הרב פאפיאס, ואין שום סיבה שרב פאפיאס לא יניח שהפנייה הזאת שורשה בהוויית האדם הראשון. אך ממילא הוא שכל הסיפה של רבי עקיבא, רב פאפיאס לא חולק עליו. והרישא של רבי עקיבא רב פאפיאס אמר בעצמו, אז מה אתה בא אליו בטענות? אז מה זה הדייך הפאפיאס הזה? בפלא. טוב, אז עכשיו בוא נראה, לפני שננסה ליישב את המדרש על לשונו, נראה מה אירע למדרש הזה במדרשים קצת יותר מאוחרים. אז דבר ראשון, במכילתא דרשב"י, ומה שאני פה עושה זה חשוב, אתם צריכים לדעת את זה גם כשאתם מעיינים במדרש, לראות גלגוליו של מדרש קדום במדרשים מאוחרים, שהרי אחרי ככלות הכל, הדרשנים המאוחרים גם הם פרשו את הדרשה הקדומה, כפי שהם פרשו, אלא פעמים נטלו חירות לעצמם לעצב את הדרשה מחדש, עד שפנים חדשות באו לכאן וקנו בשינוי. אבל מי שמבין מה אני אומר. אבל לענייננו, אז המדרש עומד לעצמו. אנחנו תכף נראה דוגמאות מובהקות לדבר הזה, רק כדי שתבינו איך דרכי המדרש עובדים. אז כל מדרש אתה צריך לדון אותו לעצמו, מאחר שאנחנו מייחסים חוכמה לחכמים, ודנים במדרשים, אז כל מדרש אנחנו דנים אותו לעצמו. במכילתא דרשב"י כתוב כך, אמר לו רבי עקיבא דרך הפאפיוס, מה אתה מקיים אין האדם היה כאחד, ממנו נשמעת, לא בדקתי. מכילתא דרשב"י. באותו מקום של המכילתא דרשב"י של השיעור הקודם, הקודם, על הפסוק של, איזה פסוק זה היה? כן, לא יודע, איפשהו, לא מצוין אצלי בדיוק המקום. אז הוא אומר לו, מה אתה מקיים, הן האדם היה כאחד, מלמד שנתן הקדוש ברוך הוא לפניו שתי דרכים, דרך החיים ודרך המוות, בחר לו דרך המוות. דיין הוא שמת הפסקה כאחד ממלאכי השרת.
אלא שפה בוקד ועולה השאלה, לא יהיה. הרי מעל, איך זה מתפרש בכתוב, הן האדם היה כאחד או כאחד ממנו? נתן לפניו שתי דרכים? נבין עוד מעט, כשנסביר את הקושייה שהטרידה את רב פפיאס, אז נראה שבעצם אין פה שום תשובה לשאלה שרב פפיאס שאל, מה אני מקיים, אין האדם היה כאחד ממנו. רואים פה שזה קטיעה של הרישה והשארת הסיפה. שממחית דרשבי שיש לפנינו, היא מיוסדת על דרשות קדומות, אבל הוא בא לקוחה מהמדרש הגדול, מה שהוציאו מהמדרש הגדול, ומה שלא, מה שמופיע מכתבי היד, הוא גם כן כנראה מדרש קצת יותר מאוחר, כן? כמו שמי שאי פעם מסתכל על ממחית דרשבי, הוא בלול מדרשות דבר רבי עקיבא ועוד, אבל הוא בא אחרי המחילת את רבי שמואל, ומי שערך אותו ראה את הקושי הזה ופתר אותו בצורה די פשוטה, כמו שאתם יכולים לראות. במדרש, בראשית רבה, פרשה כף א', מדרש מרתק ביותר, כתוב כך, יש, זה בפסקה השלישית דומני, דרש רב פפיאס, הן האדם היה כאחד ממנו, כאחד ממלאכי השרת. אמר לו רבי עקיבא, דייך פפיאס. אמר לו, מה את מקיים ממנו? בעוד שבמחילתא דרשב"י זה כאחד, לא ברור מה הבעיה בכאחד, מה אתה מקיים ממנו, שזאת הבעיה התיאולוגית הגדולה לכאורה שיש בפסוק הזה. אמר לו, שנתן לקדוש ברוך הוא מלפניו שתי דרכים, חיים ומוות, וברר לו דרך אחרת, או שתי דרכים, דרך חיים ודרך אחרת, וברר לו דרך אחרת, או בלי מוות, אבל אתם רואים שזה וריאציה על המדרש, ואז מתווסף פסקה, ואז באים דעות האמוראים, רבי דה ברבי סימון, הלא הוא רבי דה בן פזי המפורסם, אחד מגדולי הדרשנים שמופיעים במדרש בראשית רבה, אמר כיחידו של עולם, נפלא ממש, יותר ממלאכי השרת. שמע ישראל, השם אלוהינו, השם אחד. רבנן אמרי, כגבריאל, זה מלאכי השרת. והאיש, ואיש אחד בתוכם לבוש בדים, כן? זה בנבואה של יחזקאל, איש אחד כאחד, דיינו כמלאך אחד. כעדין קמצי דלבושי מיני ובי, לבוש בדים, האיש אחד לבוש בדים, שהלבוש שלו הוא עצמו. עכשיו זה משל שמופיע הרבה בספרות הקבלית. אחרי זה ריש לקיש אומר כי יונה, ויהי האחד מפיל הקורה, או ייחסו את בני הנביאים ליונה, מה זה בורח, אף זה בורח, מה זה לולן כבודו אמו, אף זה לולן כבודו אמו, כן, אדם בעיקר בעל ילין, נמשל כבהמות נדמו. זאת אומרת, הן האדם היה כאחד, למה דימו את זה ליונה? יש פה עמקות גדולה שאולי נתייחס אליה יותר מאוחר. רבי ברכיה בשם רבי חנינה, כאליהו, הן האדם היה כאחד ממנו, כאליהו. מה זה לא טעם טעמיתה, אף זה לא היה ראוי לטעום טעמיתה. דעתי דרב ברכיה בשם רב חנן, כל זמן שהיה אדם אחד, כל זמן שהיה אדם, היה כאחד. הן האדם היה כאחד. אבל אחרי שלקחו ממנו את הצלע והביאו לו את האישה, כיוון שנתלה ממנו צלעתו לדעת טוב ורע. הן האדם היה כאחד. ממנו, כביכול, כשנטלו מהאחד, אז לדעת טוב ורע. מדרש הזה יש מקבילה בקהלת רבה מרתקת ביותר, אני לא יכול להתאפק מלא לקרוא לכם אותו, אבל צריך להסביר את זה באורך, רק קודם כל שתראו איך מדרשים מפרשים זה את זה. בראשית רבה הוא מדרש אמוראי מאוד חשוב, מדרש ארץ ישראלי אמוראי חשוב ביותר, שמקביל לסוף חתימה, פחות או יותר סוף חתימת הירושלמי. יש ביקוחים מקודם, הוא בויקרא רבה, נכתבו איזה מאמרים, זה אומר בחוב, זה אומר בחוב, לענייננו הם פחות או יותר סוקרים את זמן הירושלמי. ומופיע במדרש
במדרש קהלת רבה על זה, קל לכם את הלשון, כתוב בקהלת רבה בפרשה זין, לבד ראה זה מצאתי, אשר עשה אלוהים את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים, ישר היה, שנאמר עשה אלוהים את האדם ישר, הוא כתיב, הן האדם היה כאחד ממנו, כאחד ממלאכי השרת. כיוון שנעשו שניים, הם ביקשו חשבונות רבים. זאת אומרת, האישה אשר נתת עימדי, היא פתחה את עולם החשבוינס של הטוב והרע, את כל ההתחשבנות, וכאן הקדוש ברוך הוא הודה לעובדה שהאדם אומנם כפר בטובה, אבל הכתוב מעיד עליו שזה העניין, זאת דעתו של הדרשן הזה. כן? אנחנו לא ניכנס לדון מה עמדת אנשים היום ביחס למדרש הזה. טוב, אז זה המדרש השני שרציתי לומר לכם. אז אתם רואים, בינתיים אנחנו שומרים עדיין על התבנית הבסיסית שרב פפיאס אומר כמלאכי השרת, ורבי עקיבא שומר על הסיפה של דבריו, הקדוש ברוך הוא נתן לפניו שתי דרכים, והנה במדרש שיר השיר עם רבא, שגם הוא מדרש ארץ ישראל עם מובהק, קצת יותר מאוחר, בפרשה א', זה כבר דיברנו על מדרש הזה בעבר, דרש רב פפיאס, הן האדם היה כאחד ממנו, כיחידו של עולם, מה שדרש רב יהודה בר סימון, בבראשית רבא, הפך להיות דרשתו של רב פפיאס. אמר לו רבי עקיבא, דייך פפיאס, כי עכשיו יש על מה לטעון, הרי זו דרשה נועזת ביותר. אמר לו, מה אני מעט מקיים היה כאחד ממנו? אמר לו, כאחד ממלאכי השרת. זאת אומרת, מה שהוא טען קודם, ועליו ישיב רבי עקיבא, הפך להיות דברי רבי עקיבא עצמו. וחכמים אומרים, לא כדברי זה, לא כדברי זה, אלא מלמד שנתן הקדוש ברוך הוא לפניו שתי דרכים. מרתק, פשוט גלגול מרתק של המדרשים האלה. אז עכשיו, איך שלא נסתכל על זה, יש לנו פה קושי מובהק. אז קודם כל נתחיל מבחינת הניתוח הטקסטואלי, בלי להיכנס לפרשנות, רק מבחינת הניתוח. הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב הרע, ואתה פן ישלח ידו ולקח גם מעץ החיים ואכל וחי לעולם. הפסוק הזה שלו רישא וסיפא, הסיפא ואתה פן ישלח ידו, הוא קשה ביותר, ונדבר עליו בהמשך, הוא קריטי להבנתנו, בעמדת רב פפיאס. מה הקושי שהתמודד איתו רב פפיאס? הן האדם היה כאחד ממנו. ממי? זה הפיסוק, זה פיסוק הטעמים. אין האדם היה כאחד ממנו. ממי? כאחד ממי? אומר רב פפיאס, אין האדם היה כאחד ממלאכי השרת. לדעת טוב ורע. זאת אומרת, כדרך שפמליה של מעלה יודעת טוב ורע, מנהיגה את העולם מתוך ידיעת הטוב והרע, על פי הוראת האל יתברך, כן, כי זו פמליה של מעלה, זה ממנו. כי בכל הקדוש ברוך הוא, הוא כלול בפמליה של מעלה, האדם גם היה כאחד ממנו. לדעת טוב הרע? זה דרשתו של רב פפיאס. זה להסביר את כאחד ממנו. ממי? מה, על מה הקדוש ברוך הוא, למי הוא מייחס את האדם? אומר רבי עקיבא, דייך הפפיאס, איך אתה לכאורה, איך אתה יכול לכלול אדם קרוץ חומר, אלוד אישה היום כאן ומחר בקבר, מפרט אחרי החטא, כאחד ממנו, כאחד ממלאכי השרת. אז אם נניח שהבעיה של רב פפיאס היא כאחד ממנו, ורבי עקיבא בא להציב אלטרנטיבה, לא יכול להיות שהאלטרנטיבה היא נתן לפניו שתי דרכים. זה לא מסביר לא את הכאחד ולא ממנו. יש קריאה אחרת בפסוק. פיסוק אחר שיסודו באונקלוס, לפי מה שכתב יוסי אופר במאמר בספר על דרך האבות, מאמר מרתק על הכתוב הזה, על הפסוק הזה עצמו, ולקראת סוף המאמר הוא מראה שהיו שני אופני פיסוק קדומים. הפיסוק שאנחנו רגילים בו היום, אין אדם היה כאחד ממנו, זקף קטון על המילה ממנו, לדעת טוב הרע, את נחת ואתה וכו', זאת אומרת, לדעת ממנו פסיק, לדעת טוב הרע, ואז כאחד ממנו מוסב על, האומר, ממנו זה מאיתנו,
והייתה קריאה אחרת, הן האדם היה כאחד, זקף קטון, ממנו לדע הטוב הרע. הפיסוק הזה, אבן עזרא השתלח בו בחריפות, והרד"ק ניסה להגן עליו, אז זה הפיסוק של אונקלוס. הן האדם היה כאחד, והרמב״ם פירש את זה, ונראה את זה להלן, מיוחד בזה העניין, שממנו לדע הטוב הרע, מעצמו מחשבתו. עכשיו, מאחר שרבי עקיבא, אילו רבי עקיבא היה בא להציע את הפרשנות הזאת של אונקלוס, ובעקבותיו הפרשנות, שזו פרשנות של רס"ג, והפרשנות של הרמב״ם, הוא היה צריך להתייחס למילים הללו בצורה רלוונטית, ממנו לדע הטוב הרע, אבל רבי עקיבא, כיוון שהוא בא לענות על השאלה, מה זה הכאחד ממנו, לא עונה. אז יש לנו פה קושי, אז בשלמה לדרשה של בראשית רבה שמעמידה את הכל על המילה ממנו, האם ממנו זה מאיתנו או ממנו זה מעצמו, עוד אפשר לדחוק את זה במחית הדרש ואפשר לאומרו בכלל. ולכן אנחנו בלית ברירה חוזרים לנוסח כפי שעומד לפנינו. במחית אותן האדם היה כאחד ממנו, כאחד ממלאכי השרת גם בדעת רבי עקיבא. אם כן, בוקעת ועולה פה השאלה במנך לקור רב פפיאס ורבי עקיבא, עד כדי כך שרבי עקיבא ביקר אותו ביקורת של דייך הפפיאס. עכשיו, בהתאם לקו שאנחנו מנחים פה, מוליכים פה, חייב להיות שיש קשר פנימי בין תפיסתו של רב פפיאס כפי שבא לידי ביטוי במדרש, שלבו באחד ומי שיבנו נפשו יפתיו היעס, לבין הדרשה דנן, אין האדם היה כאחד ממנו. מה הקשר? עכשיו נראה לי, ואומנם נועז לטעון, אבל טוב, מה אנחנו נעשה? אם רבי עקיבא ביקר אותו, אז אנחנו צריכים להגיד, צריך להציע פרשנות שאפשר היה לבקר אותה. אם כבר ביקרו, אבן חזם, שהיה איזה מוסלמי, ביקר את היהודים, ואחד הביקורות שלו על האופן שבו הם מתייחסים לאל ולאדם, היה על הפסוק הזה. כן, צריך לקרוא קצת כתבים ערביים כדי לראות מה הם אמרו. אבל אנחנו לא חושבים שלא יהיה רב פפיאס כמוסלמי הארור ההוא, אז לכן לא נראה לי שזה קשור. אבל נראה לי שדברי רב פפיאס מיוסדים על מקראות, על קריאה במקראות. נחזור לדברי נחש. אם היה פה תנ"ך, זה היה יותר טוב. גם לי יש מחשב, אבל תנ"ך נפתח הולך יותר מהר. טוב, אין, אז נסתדר בזה. כתוב בתורה, בספר בראשית, אומר הנחש, הנחש היה ארור, ויאמר הנחש אל האישה לא מות תמותון. תקשיבו טוב לפסוק הזה, כי יודע אלוהים, כי ביום אכלתם ממנו, אכלכם ממנו, ונפקחו עיניכם, ויתם כאלוהים יודעי טוב ורע. תודה רבה. כן. אז זה כתוב, ויתם כאלוהים יודעי טוב ורע. הרמב״ם במורה נבוכים, א' ב', בפתיחת הפרק, אומר, דע לך שהמילה אלוהים הוא שם רב משמעי. דבר על האל יתברך, דבר על מלאכים ועל מנהיגים שופטי המדינות, או השופטים מנהיגי המדינות. שופטים ומנהיגי המדינות. מה הכוונה וייתן כאלוהים יודעי טוב ורע? האם הכוונה לשופטי המדינות, אנשים בעלי קריזמה עם שיקול דעת רחב, עם יכולות אסתטיות ועוד אילו עניינים? או וייתם כאלוהים יודעי טוב ורע, וייתם לכל הפחות כמלאכים יודעי טוב ורע. אתם לא, אתם אמנם עדיין במצב בוסרי בגן עדן, בבוסטן על עקול, דיינו גן השחלים, זה יפה, כל זה טוב ויפה, אבל אתם עדיין לא פגשתם את העולם על כל צדדיו, לא הכרתם אותו מכל צדדיו, על הצד החסר והצד המלא שבו. וההיכרות שלכם עם העולם היא היכרות תמימה, עד כדי ילדותית, נאיבי. אם תאכלו מעץ הדעת, טוב ורע, יפתחו לכם חיבורים חדשים אל העולם. כמו מלאך שמכיר את הצדדים הטובים והרעים של העולם. מלאכי השרת.
אומר תרגום יונתן, המיוחס ליונתן כמובן, זה תרגום יונתן, תרגום מאוחר, אבל הפירוש לא מאוד מעניין. אם אנחנו נסתכל באונקלוס על הפסוק הזה, אומר אונקלוס, הרי גלי קודם אדוני, הרי ביום הדתכלון מיני יתפתחן עיניכון, ותאון כרב רבין, חכימין בן דה לביש, רב רבין. לעומת זאת, בתרגום יונתן, המיוחס ליונתן כמובן, ארום גלי קודם אדוני, ארום ביום הדי תכלון מיני ותהבון כמלאכין רב רבין. וחכמין למין דה בן רע לביש. כן, יש לנו מחלוקת דומה, הופיע בבראשית רבה, על הפסוק, ויהיו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה. איך מתרגם אונקלוס? רב רוויה. איך מתורגם הפסוק בטקסטים אחרים? מלאכים. ובבראשית רבה ויכוח גדול בין רב שמעון בר יוחאי שאסור לדבר על מלאכים, לפי האגדה של שם חזאי ועזאל שנפלו מן השמיים וקלקלו את כל העולם. כל האגדה הזאת שמפותחת בספר חנוך ובספרות חיצונית. על כל פנים, אתם רואים שהלשון אלוהים סובלת פה שני עניינים, והתרגום המיוחס ליונתן הלך עם זה כמלאכים. וככה פרש אופפיאס. עכשיו, מאחר שמנהיגי המדינות עוד לא היו מדינות, כן, או כל העניין הזה, או הכתוב כביכול אומר, לפי הרמב"ם, איך מפרש את הפסוק, מפרש את הפסוק, אומר הנחש להם מה שהוא אומר, שלאיגבי דידן הוא תהיו כמנהיגים, שופטי המדינות, שופטים, מנהיגי המדינות, דיינו אנשים בעלי קריזמה, יכולת הנהגתית, יכולת שימוש בכוח הדמיון, וזה הפירוש למורה, שבעצם עץ הדעת טוב ורע פתח בפניהם את האפשרות להשתמש בכוח הדמיון. לא רק בשכל. כוח הדמיון אצל הרמב״ם הוא הרע, היצר הרע. מלאך המוות, בלשון הרמב״ם, כפי שמביא פרקת הרבלי הזה בבית למד, שם הרוכב על נחש. הנחש זה כוח החוש, העיניים, האוזניים, מה שמביא לאדם את האינפורמציה, והדמיון זה הסמאל, המסמא את עיניו של האדם, מטעה אותו, מביא אותו אל עברי פי פחת. זה הרמב״ם. אלא זה מתואר לקורא אחרי חטא אדם הראשון, במונח אלוהים, מפני שדעתו של הרמב״ם על שופטים, מנהיגי המדינות, היינו מערכת המשפט, המנוהלת על ידי אנשים שהם בעלי קריזמה, ואור השפע האלוהי לא שופע על הכוח השכלי, אלא רק על הכוח הדמיוני, מסיבות אלו ואחרות, הרי הם משתמשים בדמיון. והעולם האסתטי שלהם מפותח, והם מפתים את בני אדם בפיהם וכיוצא בדברים האלה, מעין היצר הרע. זה בקצרה ממש הכיוון של הרמב״ם. המגונה והיפה, זה העולם כפי שהדמיון מצייר לך אותו. על שלל צבאיו, העולם המעניין, לא העולם היבש, העולם החי, הבוער, המתחלף, העולם שנותן, לוקח את ליבו של האדם אחריו, זה והייתם כאלו, ככה הרמב״ם. אבל בשביל זה אנחנו צריכים לומר שהכתוב, שמשה רבנו כתב את התורה, הוא מתאר לנו, במונחים שלנו, מה אומר הנחש להם. בקריאה פשוטה, לא היינו קוראים את זה כך. ובקריאה פשוטה, הקריאה של פאפוס היא הקריאה יותר טבעית. ואם זאת הקריאה, עכשיו נחזור לפסוק. הן האדם היה כאחד ממנו, כאחד ממלאכי השרת. בעקבות אכילת עץ הדעת, שימו לב טוב, בעקבות אכילת עץ הדעת, היה האדם כאחד ממנו לדעת טוב ורע. שהרי הן דברי נחש, מלאכי השרת אלוהים. והדברים הללו מגובים בתרגומים. עכשיו בואו נראה תרגום יונתן על הפסוק דנן. בואו נכתוב בראשית אימן. אומר תרגום יונתן, אז היא לשיטתי כמובן,
טוב, פה יש לנו בעיה קצת. מה, ביומר השם, יש לו בעיה מה זה כאחד ממנו, איך כלל הקדוש ברוך הוא איתם, אז הוא פתר את הפסוק בפתרון מרתק, אבל הוא משלב גם את האונקלוס, כי הרי התרגום הזה כאמור הוא תרגום מאוחר שהשתמש בתרגום אונקלוס, ושילב בתוכו עוד אילו פרשנויות. ואמר השם אלוהים למלאכי עדים משמשים קודמוי, האדם ויחידי בארה, החמה דען היחידי בשמי מרומה, כן, אתם רואים, האדם יחידי כיחידו של עולם, ועתידין למי קומיני דיידעון למפרשה בין תו לביש, אילו נתר מצוות הדפקיטדי איתה חי וקיים באילן חי עד לאלמין. וכדון הדלון נתר מדפק דיטי נגזור עלי ונתעדי. טוב, בקיצור, הוא מתרגם את הפסוק הזה בשילוב של תרגום אונקלוס, ועוד אילו עניינים, אמר השם למלאכים. אבל אם אנחנו חוזרים באופן שבו נראה לי שהרב פפיאס פרש את הפסוקים, אני צודק ביחס לביתם כאלוהים יודעי טוב ורע, אז אומר הקדוש ברוך הוא, ביומר השם אלוהים, הן האדם היה כאחד ממנו, כאחד ממלאכי אשר בעקבות אכילתו מעץ הדעת, נחשף לעולם שהוא לא היה חשוף לו. הלא הוא הדעת טוב ורע, שהוא העולם של העליונים. ואתה, ונשלח ידו, ולקח, ואכל מעץ החיים, ולקח גם מעץ החיים, ואכל וחי לעולם. אסור שזה יקרה. אסור שהאדם היודע טוב ורע, בעקבות אכילתו מעץ הדעת, יאכל גם מעץ החיים, שמה יחיה לעולם. So what? מה יש? צרה עינו של הקדוש ברוך הוא חלילה בזה שהאדם שעכשיו נתעלה ונהיה כוכב בשמיים, מי שיודע על מה אני מדבר אז יבין את הרמיזה הזאת. טוב, אני מניח שאתם לא יודעים על מה אני מדבר. אז זה, אם תסתכלו במורה נבוכים א' ב', תראו את עמדתו של השואל במורה, ושם את הלעג שהרמב"ם מלעיג עליו, אבל ככה לכאורה רב פפיאס קורא את הפסוק לכאורה, כן? ואתה בעקבות אכילתו מעץ הדעת, משעה שאדם נחשף לתפיסה נוספת של המציאות שלא הייתה קודם לכן, שהיא מאפיינת את התפיסה של העליונים, אסור לו לתת, אסור לתת לאדם לחיות לעולם. זאת אומרת כביכול, נסביר עוד מעט למה, לפי שיטת רב פפיאס, למה לא יחיה לעולם? אם אמנם הידיעת טוב ורע היא מתמדת, אם אדם מתמיד עם הבחירה בידיעת הטוב והרע, הוא מכיר, פה לא מדובר על ההיבט של הבחירה, מדובר על ההיבט של ההכרה, לדעת טוב ורע, הוא מכיר את כל הצדדים שבעולם, הוא מכיר את צדדי ההנהגה שכוללים טוב ורע. ותשימו לב, פה יש התרסה רבתי כלפי ההנהגה האלוקית, והיא מתחברת עם הדברים שאמרנו קודם לכן. אז האדם, גם הוא ינהג בארץ כפי שנוהגים העליונים. שזה ידיעת טוב ורע, הרי ודאי שאנחנו לא נפרש לדעת טוב ורע על בחירה, אלא בעקבות אכילתו מעץ הדעת, נתחדשה לו לאדם מה שהיו למלאכי השרת ידיעת טוב ורע. בחירה זה לא הדיון פה בכלל. ידיעת טוב ורע זה הנהגה או השגה של הצדדים השונים של המציאות, שרק מי שמתעלה מעל למרום, רואה את המציאות על כל שלל צבעיה, ויכול להשפיע באיזה מידה שהוא רוצה, פעם במידת הטוב, פעם במידת הרע. ואני חוזר ומזכיר, והוא באחד ומי שיבנו, עושה מה שהוא רוצה. אנחנו מקבלים את הפעילות האלוקית, ואנחנו איננו מבינים, פעם זו הנהגה טוב, פעם זו הנהגה רע, ונפשו יבטא ויעס. האדם, אם הוא יהיה כאחד ממנו ואכל וחי לעולם, גם הוא ינהג ככה בתחתונים, ואסור לתת לו לאדם לנהוג באופן הזה. זה ככה רב פפיאס מפרש. רבי עקיבא רואה בזה התרסה רבתי כלפי שמיא. ראשית, ייחוס ידיעת טוב ורע, לא במובן הבחירי, אלא במובן ההנהגתי לשמיים, זה נוגד פסוקים, הרי לא יגורך רע, איך כתוב? לא תצא הרעות והטוב, כן? כך, כמו שכתוב בפסוק בספר איכה, כן, לא תצא הרעות והטוב, אין רע יורד מלמעלה, כמו שאומרת הגמורה בסנדין בנונטט. אז איך יש ידיעת טוב ורע המתבטאת במציאות, שצריך לשלול אותה, בכיוון שאדם נחשף לה,
בעקבות אכילה מעץ הדעת, אז צריך למנוע ממנו את המשך הקיום שלו. זו שערורייה שאי אפשר לתאר. עכשיו, הקריאה של רב פפיאס היא קריאה פשוטה. היא לא קריאה מחתרתית, קריאה חותרת תחת עומק הפשע. אם אתה מצרף את דברי נחש עם דברי השם יתברך, וטוען שהם אומרים אותו דבר, ולמה לא? אנחנו נאמר חלילה, מה פתאום? הם לא אומרים אותו דבר, כי הנחש דיבר על דבר אחד, והשם דיבר על דבר אחר, כן? אבל רב פפיאס אמר, מה חיטאתי? הרי זה בדיוק אותה לשון, אותה מילים, אלוהים, כאחד ממנו. למה שלא נפרש את זה? אבל אם אנחנו נפרש את זה, מה שעולה מפה זה א', בעקבות החטא נתעלה, נפתחה בפני האדם, נפתח בפני האדם עולם שהוא לא הכיר, לא בחירה, תשימו לב, לא כפי שפרשו המפרשים בחירה, בשום אופן לא. ידיעת הטוב והרע היא השגת או מבט נוסף על העולם, מבט אחר על העולם, שלא יפיין את המבט שלו בגן עדן. שאם הוא ימשיך להיות איתו בגן עדן כאחד ממלאכי השרת, אז נפרצה החומה בין העליונים לתחתונים. בגלל שאדם מרא, נפתח בפניו עולם שהוא לא היה אמור להיחשף אליו, לכן הוא צריך למות. זה בקצרה טענת רב פפיאס. זאת אומרת, וזה טענה תיאולוגית עמוקה. האדם, אנחנו יודעים, אלמלא ניתנה רשות לעין לראות, אין היא יכולה לעמוד מפני המזיקים. אתם שמעתם על הגמרא הזאת? כולם לומדים את זה. זה גמרא שכולם שואלים ממנה לחתול, לשחור, בן שחור. גמרא. אלמלא ניתנה לעין לרשות לראות, האדם צריך להיות מוגבל במבט שלו. מפני שאם הוא היה רואה את כל מה שיש, הוא לא יכול היה לעמוד. היה משתגע. לכן צריך באיזשהו מקום להניח, הניח כפו עליו ומייתו, כמו שכתוב, אחור וקדם צרטני וטשת עליי כפיך. האדם מסוף העולם הצופו היה, עד שהניח הקדוש ברוך הוא כפו עליו ומייתו, וטשת עליי כפיך. האדם שנחשף לסודות האלוהיים, לא יכול להתקיים. לאורך זמן, הוא חייב למות. וברגע שהוא חייב למות, יוצא שכל ענייני החיים שלו הופכים להיות לשרידות, אתה צריך לברוח מן המוות. המוות רודף אותך באופן בלתי מודע כל חייך, עד שהוא משיג אותך. ואין לך הימלטות ממנו. ולכן כל החיים שלך סובבים סביב שאלת חיים מוות. ובאור הזה אתה דן את העולם. ואתה לא נחשף לכל הסודות האלוקיים של הטוב והרע. עד תומם, אתה לא יכול להגיע עדיהם. ולכן אתה לא מבין עד סוף את ההנהגה האלוקית. אז זה משלים את הטענה של, והוא באחד ומי שיבנו ונפשו יפתה ויעס, לא נתת לי לעמוד על סוף דעתך. זה רב פפיאס. כן. בטח, מדבר הדמיון, חייב. ואני רמב"ם מיסט, אחרי ככלות הכל, לא יזוז זה, אין מה לעשות. אנחנו חייבים לשמוע עליו. טוב. ברגע שאין נצח, אין ידיעה מושלמת של טוב ורע, אף פעם. אתה לא יכול לדעת אותו עד הסוף. ולכן תמיד אתה תבוא בטענות אל השם, כן? שהוא מנע ממך להבין עד הסוף, להשיב על טענותיו. טוב, עכשיו אנחנו נעבור לרבי עקיבא. עכשיו ברגע שתיארנו את העמדה הזאת, אז ממילא רבי עקיבא משנה את כל נקודת התפיסה. הוא אומר, אמת, הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, עם הליבא דרב פפיאס, בעקבות האכילה מעץ הדעת, האדם היה כאחד ממנו, אומר רבי עקיבא, לא. הוא, עד שהוא לא אכל מעץ הדעת, הוא היה כאחד ממלאכי השרת לדעת טוב ורע. אלא, פה אנחנו צריכים לסייג את זה. האם למלאכי השרת יש בחירה? האם למלאך יש בחירה? דן הזה הרמב״ם המורה, דומני ב' ו'. הבחירה שיש למלאך הוא לא הבחירה שיש לאדם. דיבור הזה לכאן או לשם. לגופו של עניין מלאכי השרת, מלאכי מעלה, כן? מי שעושה דברו של השם באופן שלם. גם השטן הוא מלאך.
שעושה, ויבואו בני האלוהים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. מאין באת? אז הוא מישות בארץ, הוא מתהלך בה. מי שלח אותו? השם יתברך. וכמשל הזונה מהזוהר, אני מכיר, שמכירים את המשל הזה. יש למד ליקוטי אמרים, צריך לדעת את זה. למשל הזונה מהזוהר, משל מפורסם מאוד, אני אספר, זוהר תרומה. המשל הוא באופן הבא, מעשה במלך, שהיה לו בן, ולימד אותו וחינך אותו, ורצה שהבן יביע את אהבתו לאביו. מה עשה? אמר לו, אתה אוהבני מבטאי? הייתה זונה יפה תואר מחוץ לארמון, כמו שמתואר שם, הוא הלך לזונה, המלך אמר לה, תקשיבי, התפקיד שלך, תפתות את הבן. פתי, את מקווה, זה השליחות שלך מבחינתי. תצליחי לפתות אותו, מה טוב. עכשיו, המלך לכאורה חותר תחת כיסא עצמו, כן? כי אם היא תצליח לפתות אותו, אז נמצא שהבן בגד באביו והלך אחרי הזונה. ואם הבן עומד בניסיון, אז בזה הבן מגלה את אהבתו לאביו. וככה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. הבנתם את זה? זה התפקיד של השטן. זה בקצרה המשל של הזוהר, כדאי לראות את זוהר תרומה, אני זוכר את העמוד. טוב, אז זה הסיפור בהקשר דנן. אכן, כשאני חוזר ודן בשאלה האם מלאכי השרת יש להם בחירה או אין להם בחירה, זו שאלה נכבדת מאוד. בחירת מלאכי השרת היא איננה כבחירה של האדם. עכשיו נחזור לרבי עקיבא. בא רבי עקיבא אומר, אני מסכים איתך שאין אדם היה כאחד ממלאכי השרת, אבל לא בעקבות האכילה מעץ הדעת, אלא לפני האכילה מעץ הדעת. והקדוש ברוך הוא ברא את האדם, את התעצומות, התובנה המדהימה הזאת, מאיפה שואב רבי עקיבא, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו. כך הוא ברא את האדם בצלם אלוהים, צלם של מלאך. בשפע השכלי השופע עליו, הוא היה במלוא מושכליו, כמו שאומר הרמב״ם, במורה באלף ב'. זה היה האדם, מלאך שרת. ומה הוא מלאך? מפני שהוא מגלה בהשגתו ובשכלו את דעת אלוהים. אבל היה באדם מה שלא היה במלאך. היה כאחד ממנו, כאחד ממלאכי השרת, אבל בזה הוא נבדל ממלאכי השרת, שהוא היה מצד אחד כאחד ממלאכי השרת במלוא מושכליו, אבל מאידך היה לו עוד בחינה, לדעת טוב ורע, הייתה לו הבחירה בין טוב ורע. ככה מפרש רבי עקיבא. הן האדם היה כאחד ממנו עד שהוא לא חטא, לדעת טוב ורע, ואתה, מי שבחר, את הבחירה הזאת ברע, ופה מפרש לדעת טוב ורע, לבחור בטוב וברע, מתוך עצמו, הוא יכול לבחור או בטוב או ברע. הקדוש ברוך הוא הציב בפני האדם שתי דרכים, בפני המלאכים אין שתי דרכים. בפני האדם הוא הציב שתי דרכים, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע ובחרת בחיים. ראה אנוכי נותן לפניכם היום, כללה וברכה, את הברכה אשר תשמרו. הקדוש ברוך הוא הציב בפני האדם בחירה, בעצם העובדה שהוא אמר לו, אל תאכל מעץ הדעת. האכילה מעץ הדעת, שהיא הפנייה אל היבט אחר שיש לך, היא עצמה הבחירה שיש בה באדם שאין לה מלאך. לכן באדם יש, הוא היה כאחד ממנו דם מיוחד שבמלאכים. שכאחד זה מיוחד, כמו... כמעט שכב אחד העם את אשתך. אחד ממנו אחד מיוחד שבמלאכים. שיש בו את הבחירה. הרי ידוע בפנימיות, לפי חכמי הקבלה ועוד, שהבחירה היא מה שמעמידה את האדם מעל המלאך. בניגוד לעמדת הרמב״ם מבני סבות, שהאדם הוא נחות מהמלאך, אבל פה מעל המלאך. והאדם, בחר ואתה, בעקבות בחירתו של האדם, ונשלח ידו, ואכל ולקח גם עץ החיים, ואכל וחי לעולם. זה מה שאומר רבי עקיבא. אלא מלמד שנתן, רק שנייה, אומר רבי עקיבא,
יחד ממלכי שרת, אלא שנתן לו המקום שתי דרכים, הדרך הרעים והדרך המר. זה האפיון המיוחד של כאחד ממנו, כאחד ממלכי השרת, אבל בניגוד למלכי השרת, אצל האדם יש בחירה לדעת טובה. מה קרה? האדם בחר בדרך המר. ואתה פן ישלח ידו ואכל ולקח מנצח חיים ואכל וחי לעולם. שיחיה, מה רע? סור? אז יש לו בחירה, מה רע? חבטו בזה המפרשים הרבה. איך הרמב״ם מסביר את זה, תכף אני אגיד לכם. אבל עכשיו, לפני שניכנס לעניין הזה, אני חייב לומר דבר. לכאורה כתוב שהוא בחר לו דרך המוות. זה רע או טוב? על פניו רע. אני אומר לכם שהדבר הטוב ביותר שקרה לו לאדם. אין יותר טוב מהבחירה בדרך המוות. למה? כי עד שהוא לא בחר בדרך המוות, הוא לא בחר. כי אדם שהוא כמלאך, הוא לא יודע שתי דרכים עד שהוא לא פגש את שתי הדרכים. הוא לא יודע ששתי הדרכים. הצורך של האדם בעניין הזה הוא צורך שהוא כביכול ברור בתוכו, והרי ידוע. מה שאומרת הגמור במסכת סנהדרין, שהאדם חטא בשעה העשירית. העשירית זה יום שישי. דיינו, זה עדיין בתוך הבריאה. כמו שידוע, הרמב״ם הרי מחלק בין עולם ההתהוות לעולם ההוויה. עולם ההתהוות זה ששת ימי בראשית. זה העולם בהתהוותו, וויכול, אשר שווה, אשר ברא אלוהים לעשות, היום השביעי, משם ואילך העולם מתחיל לנהוג כמנהגו. זה נקרא עולם ההוויה, ואין להקיש מן ההתהוות להוויה, וזה הוא מפלפל עם אריסטו, דוחה את ספרתו. החטא הוא חלק מבריאת האדם. והרמב״ם, כשהוא מפרש את הפסוק, כן, האדם היה כאחד מהמן, אמנם מפרש אותו כמו אונקלוס, אבל הוא אומר, הן מין האדם היה מיוחד בזה העניין. הוא מדבר על המין האנושי בכללותו. כי הבחירה היא חלק מההוויה של האדם. והצורך לבחור, הצורך שיהיה האדם שיכול לבחור ברע, הוא עצמו מכבודו של המלך. ופה אני חייב לקרוא לכם קטע מרתק. קצת ספרי חסידות. קודם כל נתחיל במה שכולם מכירים, ובואו נראה אם יש לי את זה פה, בספר, במה שרבי נחמן אומר בליקוטי, זאת אומרת, חוץ מהרמב"ם שכולם מכירים אותו, אני אקרא לכם קצת חסידות, בליקוטי מוהר"ן תנינה, אומר רבי נחמן, הבחירה ביד האדם לעשות כרצונו, אפילו כל הדברים, הכל ביד איש הישראלי, אצלו רק באיש הישראלי, לגויים, הבחירה היא מאוד מצומצמת. בוחר בין זה לזה, זה כמו לבחור בין תה לקפה, מה נפקבל. בחירה של האיש הישראלי בין הטוב לרע, זה קריטי, זה הבחירה. הכל ביד האיש הישראלי התנהג, הכל ברצונו כבחירתו, כי ביד ישראל יש בחירה בידם על כל דבר שבעולם, כי אצל אחרים יש דברים שהם מוכרחים בהם, אבל אצל איש הישראלי כל דבר ודבר שהוא עושה, כגון ניסו לאיזה מקום אחרי יוצא, יש בו עבודה, עבודת השם בכל מה שהוא עושה, ולכן יש בחירה. אתה יכול לבחור להיות עובד, או לבחור לא להיות עובד. בין עובד אלוהים, לאשר לא עבדו. אז הוא אומר בליקוטים קופיוד, שמעתי שיש אחד שאל אותו, כיצד הבחירה, כך בליקוטי תנינה, השיב לו בפשיטות, שהבחירה ביד האדם בפשיטות, אם רוצה עושה, ואם לא רוצה, לא עושה. ורשמתי זאת, כי הוא נצרח מאוד, כי כמה בני אדם נבוכים בזה מאוד. כן, למי שאי פעם הייתה בעיה עם הבחירה. נחמד שמורגלים במעשיהם ובדרכיהם מנעורי מאוד, כולם בקיצור עובדים ברוטינה. היום כמו אתמול תשנה משהו, תזיז לו את הגבינה, הבן אדם יתבלבל. הוא חייב כל הזמן לעשות אותו דבר. על כן נדמה להם שאין להם בחירה חס ושלום. כן, מי שיקרא חובות הלבבות ועוד ככה מתואר העניין הזה. ופה, אפילו קרא לכם עוד כמה דברים בספרי חסידות, נקרא לכם מה שכתוב בספר קדושת לוי. קדושת לוי, רב לוי יצחק מברדיצ'ב, קטע נפלא ממש בשמות. הוא אומר ככה, כי באמת עיקר כבוד המלך כשיש בחירה לכבדו. דהיינו שיש ביד האדם אם לכבדו, אם לאו. ואף על פי כן מכבדו, זה כבודו של מלך. מה שאין כן כשהמכבדו מוכרח לדבר ההוא לכבדו, ואין בו בחירה, אין זה כבודו. ולכן הייתה תכלית בריאת יצר הרע, כן, טוב הרע,
שיתרבה כבודו יתברך מחמת כי בחירה ביד הברואים, אף על פי כן שיכבוש האחד יצרו הרב, יתחיל מקירות לבבו לכבדו ולהדרו, ולעובדו שכם אחד, זהו כבודו. מה שאין כמי, אם לא היה יצר הרב, לא היה בחירה ביד הברואים, רק דעה אחת, לא היה זה כבודו כל כך. וזה כל מה שברא הקדוש ברוך הוא. דהיינו, מה שהשם יתברך הניח דבר אחד להסתלק הבהירות ממנו. והניח אותו בור, בור וריק בחשכות לא ברא, כלומר לא עשה הוא בור וריק בלא בהירות, היינו היצר הרע אלא לכבודו. כן, פה הוא דורש איזה פסוק שם, ולכן תור המלוכה הוא בזה מסביר את העניין. עכשיו, זה עומק עמדתו של רבי עקיבא. עכשיו אנחנו מגיעים רק לבעיה הגדולה בפסוק, ואתה פנשלח ידו ואכל, מה הוא רוצה? אז אני אקרא לכם קטע אחד מרתק מהרמב״ם, באיגרת, הרמב״ם באיגרת גזירת הכוכבים. הם שם שאלו אותו על איזה משיח באספהאן. אז הוא אומר, אמרתי לכם שכל דקדוקי השאלות בעניין זה כולם שריגי אילן אחד הן, ואני אצווה לכם כדעתי, גודו אילנה, כתוב בדניאל, וקצצו ענפוי עטרו עייפי ובדרו ענווי וניטעו במקומו, עץ הדעת טוב ורע, תקשיבו טוב ללשון, ויכלו טובו פריו, ושילחו ידיכם וקחו גם עץ החיים. זאת אומרת, ואתה פנשלח ידו, לא מתפרש אצל הרמב״ם כדבר שלילי. הלוואי שישלח ידו, שהרי אצל הרמב״ם עץ החיים, זאת התורה, ככה כתוב בטט, בפרחות תשובה, זאת התורה עץ החיים היא, כל הידו, כל העושה, כל הכתוב עובדו, דעה גמורה נכונה, זוכה בו לחיי העולם הבא. לכן אצל הרמב״ם פן ישלח ידו, הוא לא הזהרה, כמו ישמר פן ואל אלא להפך. אפשר שישלח ידו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בגירושו מן הגן עדן, הוא מאפשר לו את שחייה בעץ החיים. את ההמשך נמשיך בעזרת השם פעם הבאה.